till I come. אז אולי. חודר, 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 מצליח לקצוע את הפרצה, חדר דרך. אהרוני צד שני, אז אולי. יש לו שתי שלשות, לא מרים שלשה, אלא חודר, משחק מאוד. הרבה יותר, הנה שלשה. אז עוד יכולה, אמרתי שהיא רוצה חד ספרתי, יכולה לצאת פה אפילו עם שוויון, אז אולי, בום! משחק טוב עם 5 נקודות, נעצר מאז. בואה, תקועה לחלוטין, ספקטור, מתפנה. ושספקטור מתפנה, אז אולי. מוריד נהדר, מאחורי הגב, לבא. ליגה לאומית לפני שנתיים. העלה אותה ליגה בעונה שעברה. בינתיים, צד שני! הנה מגיע גווי. Say.